לבן אל תבור יש הרבה סיבות לחגוג בימים האלה, וכך בשישי, רגע אחרי כניסת השבת, כ-30 חברים וקולגות הוזמנו למסיבת יום הולדת במסעדה יוונית על חוף תל אביב. 3 עוגות מוגזמות חיכו להם שם, היה עליהן את המיקרופון, היה את הבלינג שיש לצמד תמיד על הצוואר, בזהב כמובן. בקבוקי השמפניה היו בהקדשה אישית, וגם הכינוכים היו נוצצים במיוחד. החצי השני שלו סטטיק הסתנן פנימה עם שרית החברה החדשה. והפסטיגל הגיע עשה עם השחקנים והזמרים שבילו בשבועות האחרונים את רוב היממה עם חתן השמחה. רדם שמר על פרופיל נמוך בכל רגע שהופנה טלפון היד לכיוונו. וגם הרקדן של הצמד לשעבר, סטפן, שחוזר לתחילת הדרך על הרחבה. בכלל, הרקדנים של הצמד השתלטו על המסיבה. כל אחד נכנס בתורו לרחבה לתת כמה צעדים, סוג של קרב יום הולדת חגיגי. ואם חשבתם שנמאס לצמד מהשירים של עצמם, אז זהו, שלא ממש. תפריט המוזיקלי, אוסף הלעיתים של סטטיק ובן אל. טל חברתו של בן אל שרוקדת על הרחבה, גם אמא שלו, אביבה תבורי כאן, ותודו שהיא נראית ממש אחת מהחבר'ה. זה האמת, נראה קצת כמו מסיבת כיתה עליזה, ובהתאם אולי הוא כבר בן 26, אבל היו גם מי שהתנדבו להרים את חתן השמחה על כיסא, ועוד אחד לשנה הבאה.